כשהחקיקה הזאת דוהרת קדימה, אל תאמינו למי שאומר לכם שיהיה בסדר, שלא ייפגעו כאן זכויות של הומואים, נשים, ערבים, כתבים, מרצים, עניים, ובהמשך גם חרדים ואחרים. כי שלטון שמתעקש גם לסדר לעצמו יועצים שלא צריך להקשיב להם, גם למנות שופטים מטעם וגם לסרס אותם ליתר ביטחון, גם לחוקק חוקים שאי אפשר לבקר אותם וגם למגר חירויות שאי אפשר בלעדיהן, שלטון כזה לוקח אותנו למקום שאף דמוקרטיה לא חזרה ממנו בחיים. דמוקרטיה! השלטון לא חוטף לעצמו כמויות כאלה של כוח סתם לקישור. ועכשיו, כשאין פשרה באופן, תשאלו את עצמכם רק שאלה אחת. האם יהיה דבר אחד, אחד, שהרוב לא יוכל לעשות למיעוט אחרי שהמהלך הזה יושלם? ואז תדמיינו את עצמכם במיעוט. כל מיעוט. ואחרי שתדמיינו, תחליטו באיזה צד של ההיסטוריה אתם רוצים לעמוד. מה תספרו יום אחד לילדים של חורף, שנת 23.